טוב חברים יקרים, שלום לכם, זהו מדריך מהיר כיצד מפקידים ומושכים משבע אקסל פוקר. אז ככה, קודם כל הנה הפיוסטר שלי, אני נכנס לאתר הזה, app24.biz, רושם כאן פיוסטר, רושם כאן את המספר טלפון שלי, הוא אמור להיראות ככה, 7 אקסל אקאונט, אמאונט, $20 אני מפקיד, fast deposit, יופי, כמו שאתם רואים, הנה האורדר שלי. עכשיו אני לוחץ make a payment. מתחבר כאן לחשבון שלי בפיוסטר. נכנס לתוכנה של הפוקר. זה מתעדכן מאוד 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 מהר. טוב, אז ככה, אני עושה לוגין למשתמש שלי בתוכנה של הפוקר. מחכה כמה דקות. שימו לב שלוקח להם זמן לאשר את ההפקדה. הנה, כמו שאתם רואים, קיבלתי את הכסף. עבר בערך 7 דקות, שזה מצוין. אז ככה, עכשיו איך אנחנו מושכים את הכסף? מה שאנחנו בעצם עושים, טוב, כמו שראיתם קיבלנו את הכסף, לקח בערך 7 דקות מאז ההפקדה, אז מה אנחנו עושים כדי לקבל את הכסף? נגיד זכינו או שאנחנו רוצים למשוך אותו, קל ופשוט. נרשמים לאתר הזה, app24.biz. מתחברים למערכת. עושים account verification. כאילו, כאן אנחנו רושמים את היוזרניים שלנו בתוך הפוקר. send verification code. הולכים כאן לתוכנה. הולכים ל-messages. טוב חברים, כמו שראיתם לחצתי על ה-messages. בתוכנה, אני עוד פעם מראה לכם איפה זה, כאן. שימו לב שהקוד הזה מגיע בין 5 ל-10 דקות, ככה אל תבעלו ואל תלחצו לשלוח 10,000 קודים. אז מה שאתם עושים בעצם מחכים, אחרי שהוא הגיע אתם לוחצים כאן, מעתיקים את הקוד שקיבלתם, הולכים לאתר הזה איפה שאתם צריכים לרשום את הקוד, שמים את הקוד כאן ולוחצים Finish Verification. יופי, אחרי שעשיתם את זה, מה שאתם בעצם עושים, אתם עושים Withdraw, לוחצים כאן Paystar, שזה הדבר הכי טוב, רושמים כאן את הטלפון שאיתו נרשמתם ל-Paystar, כמה אתם רוצים למשוך, יש לכם $1,000, אתם רוצים למשוך רק 500, אתם לוחצים 500, יש לכם $20, אתם רוצים למשוך 10, אתם רושמים 10, שימו לב, אין עמלות, אז ככה שאתם יכולים לשחק עם זה. $10, לא, אני אמשוך 20, שימו לב שכל זה שאין לכם עמלות וכולי וכולי, זה הכל בזכות הארנק פיוסטר, הם משלמים עליכם את העמלות, בגלל זה תעבדו רק איתם, ולוחצים Order Withdraw. שימו לב שזה גם יכול, ביקשנו משיכה, אנחנו חייבים ללחוץ כאן, Confirm Transfer, שאנחנו מאשרים את זה. יופי, עכשיו אחרי שלקחנו, אנחנו צריכים לחכות. כמו שאמרתי לכם, זה יכול לקחת עד 24 שעות, אבל בעיקרון זה לוקח בין 5 דקות לחצי שעה. אז אני חוזר לכם ברגע שזה מאושר, ואני ממשיך את הסרטון. תודה רבה. טוב חברים יקרים, קיבלתי כרגע את הכסף, כמו שאתם רואים זה היתרה שלי לפני שקיבלתי, עכשיו אני מרענן, בואו נראה, הנה כמו שאתם רואים, הנה, היתרה הקודמת שלי הייתה 25,511 ועכשיו 25,583. כמו שאתם רואים, הכל התקבל, הכל טוב ויפה, ונשבע לכם שעבר 3 דקות. 3 דקות על השעון.
אז זהו, כמו שראיתם זה ממש קל, תודה רבה, ואתם יכולים להתחיל לשחק. תודה רבה והמשך יום מקסים לכולם.